עין המצלמה, על שי אפשטיין, שהפך את התחביב למקצוע, ובעצם מצלם דירות יוקרה בין השאר. ובתים. אתה בעצם מתמקצע בנושא הזה של צילום אדריכלות, נקרא לזה? אחרי לימודי הצילום, בעצם נכנסתי לתוך העולם הזה של האדריכלות, די במקרה, ונשאבתי פנימה, כנראה שזה מאוד מאוד משך אותי, והתמקדתי בנישה הספציפית הזאת, אדריכלות ועיצוב. צריך לעשות הפרדה בין צילום אדריכלות וצילום עיצוב, ולפעמים זה גם חופף, זאת אומרת, יש את המבנה החיצוני, את האדריכלות החיצונית, התכנון, את הסטרוקטורה, ויש את העולם של העיצוב. כל החומרים בפנים, המטבחים, הארונות, תביא לנו שני עולמות נפרדים. מה ההבדלים בעצם בצילום, נגיד אפילו של מוצרים, לעומת הצילום של האדריכלות וצילום... צילום אדריכלות, מבנים גדולים, בדרך כלל, הרבה פעמים מתבסס על אור טבעי. זאת אומרת, האדריכלות היא דיאלוג בעצם בין אור וצל, האור נכנס פנימה, יש תאורה מלאכותית, יש צילומים של חזיתות, מבחוץ, גם בפנים. בצילומים של עיצוב, זה הרבה פעמים מתמקד באמת במוצרים ספציפיים, הרבה פעמים צריך להוסיף גם תאורה, לא מספיק התאורה שנכנסת מבחוץ, אלא צריך הרבה יותר להעיר. וזה שני התמקדויות שונות שעוד פעם, לפעמים חופפות, זאת אומרת, הרבה פעמים מצלם בית גדול או דירה, ואתה מצלם את האדריכלות, ולפעמים אתה צריך גם להתמקד, ואתה גם מוסיף... המצלמה יודעת גם ככה, לפעמים לרמות, יש את המקרים האלה שאתה נוסע לאיזה צימר או משהו, נראה לך בתמונות באינטרנט כל כך גדול ומרווח, ואתה מגיע ופתאום, איפה הצימר שראיתי? והכל נראה לך חלל נורא קטן. אז האמת שזה דווקא נקודה שאני משתדל לשים עליה תשומת הלב, דגש, שזה לא לעוות את המציאות, זאת אומרת, להשתמש בעדשות מיוחדות, לצילומי אדריכלות, עדשות שלא מעוותות, שלא מגדילות יתר על המידה. נכון שהן צריכות לתפוס את החלל, אבל זה לא נראה יותר גדול ממה שזה. באיזה מקרה משתמשים בצילום אדריכלות? אדריכלים קודם כל מצלמים, אדריכלים מעצבים מצלמים לתיק העבודות שלהם, זאת אומרת, לאתרי האינטרנט, היום כמעט לכל איש מקצוע יש אתר אינטרנט, צריכים את זה לפרסום, צריכים לפרסום במגזינים, צריך... ספר לנו על איזה כמה בתים מיוחדים שנתקלת בהם. נתקלתי במאות בתים, אבל... כאלה שלא רצית לצאת מהם. אני מאוד אוהב את בתים שבאמת יש ביניהם, יש דיאלוג בין הפנים והחוץ, זאת אומרת, הם פתוחים לאוויר, הם פתוחים לים, הם פתוחים להרים, לנוף, מה שרוב האנשים אוהבים. מצד שני, אני מאוד אוהב דירות שהן אורבניות כאלה, ניו יורקיות, עם רצפת בטון מוחלק, שילוב של בטון חשוף, עץ, זכוכית, כל מיני דברים מעניינים שבאמת אתה היית רוצה להישאר שם ולא ללכת, והרבה פעמים אתה גם רוצה להישאר בגלל הדיירים. דרך אגב, זה משהו שלא חושבים עליו, ויש הרבה פעמים קשר אישי, כשכצלם אתה נכנס לבתים. לא שאני יודע איפה שאתה גר, באמת אני לא יודע איפה אתה גר, אבל תגיד לי, איך זה לחזור הביתה אחרי שאתה רואה בית כזה, בית הצגה? אבל זה באמת, זה כיף, כי זה פריבילגיה. אתה גם גונב רעיונות קצת הביתה? זה גם אזור עבודה לא רע, ככה להסתובב בכל מיני אתה מגיע למקומות שסביר להניח שלא היית מגיע אליהם, לבתים שלא היית מגיע אליהם, זה כיף. אפשר להגיד שזה עבודה שמשלבת כיף, וזה גם עבודה קשה. אחרי שדיברנו על כל הדירות יוקרה והיפים, אני חייבת להגיד לך שצדקת, זה ירוק מקינה, חשבתי על זה. צהוב זה שנאה. הייתי חייבת. כי אני לא טועה הרבה. שי אפשטיין, מיכל עד, תודה רבה לכם.